רוצה. הוא לא רוצה, כאילו, לקחת סמים. אבל בגלל הלחץ, כאילו, שנוצר לו, אז הוא כאילו נדחף לזה. כאילו, זה לא בשליטה שלו, והוא יודע שהוא יכול לאבד את כל מה שיש לו. והוא כולו מפחד מזה, הוא לא רוצה באמת. מפחד מזה שמה? שבגלל? שכאילו שהוא... אם הוא עוד הפעם, כמו יש לו, תתפוס אותו עוד הפעם, אז היא תתגרש ממנו. תעזוב אותו, ואז הכל כאילו יקרוס. מה השאלה? השאלה היא פה שהבן אדם לא רוצה, או טוען שהוא לא רוצה, אבל לפעמים שהוא מגיע לזה, וכאילו, אתה יודע, זה כמו שבן אדם פתאום כועס. ואז הוא צועק, נכון? זה כאילו, זה לא בא השליטה שלו. מה השאלה? השאלה, איך? בן אדם שלא רוצה משהו, אבל זה יותר חזק ממנו. כאילו שהוא מרגיש שאין לו שליטה. שמגיע נקודה קריטית ואין לו שליטה. הוא יכול לשרוף את כל החיים שלו. יש בן אדם שיודע שיכול להיות... אתה שואל, אני אסביר את השאלה, הוא שואל שאלה כזאת. יש בן אדם שמבין בשכל שלו בהיגיון, שאם הוא המשיך לקחת סמים, יכול להיות שהלך על כל מה שהוא בנה. הוא מפחד מזה מאוד. הוא מפחד מזה פחד מוות. אבל הוא עדיין לוקח את הסמים. איך זה יכול להיות? ותוך כדי שהוא לוקח את הסמים, אני לא רוצה לקחת את זה, איך זה יכול להיות? תשובה, מה התשובה? נו, מה התשובה? אתה אמור כבר לדעת את התשובות לשאלות האלה, מה נסגר לך? אתה מחויב לו בכל זאת? בסדר, אני יודע שזה אתה מחויב לו, ש... למה, מה ההיגיון? הוא נכנס ללחץ, הוא רוצה להירגע, כי כרגע בהווה, הוא מרגיש כל כך רע בהווה. הוא מרגיש כל כך רע ברגע הזה של ההווה. עד כדי כך שאומר, בשביל לא להרגיש את הרגע נכון שאני מאוד מפחד ממש יקרה לי בעוד רגע, אולי, אבל יותר רע לי במה שקורה לי עכשיו. זה אני כן מבין שרע לו, אני לא... לא, אבל מסביר את ההיגיון. זה אני הבנתי שרע לו, וככל שהוא כאילו מעין כאילו שומר על עצמו, ושומר על עצמו, נכנס יותר ללחץ, יותר ללחץ, ואז פתאום יש את ההשתחררות. ומה הוא יודע להשתחרר? הוא יודע בדרך הזאת. בואו תנסה להבין את ההיגיון. הבן אדם מרגיש רע. עכשיו, תלוי כמה רע הוא מרגיש כרגע. כי הוא מאוד מפחד שיהיה לו רע בעתיד מזה שהוא יאבד את כל מה שיש לו, אוקיי? ואז הוא יתחסק. כן, אוקיי. אבל לפעמים הרע שברגע הזה הוא כל כך חזק, שהוא יותר חזק מהרע שהוא מפחד שיהיה לו בעתיד. בפרט שגם הרע הזה הוא בהווה, וזה בעתיד. והרע הזה של ההווה הוא ודאי, והרע הזה של העתיד הוא בספק. אז אם אני אומר לך, תקשיב, מה אתה מעדיף? נגיד שאומרים לך לחתוך לך אצבע או לחתוך יד, אבל אתה יודע, חותכים מחר, אתה אצבע חותכים עכשיו. כן, אבל לא בטוח, בסדר, אבל אתה לא בטוח, אתה לא יודע בדיוק מה, כי אתה אומר, רגע, אבל זה שיקולים כאלה. בסדר, מה זה? אתה לא יודע מה, אתה מתחיל לעשות שיקולים, רגע, אבל זה בוודאות, זה לא בוודאות, זה עכשיו, זה אחר כך, זה. יכול להיות שאתה תגיד לו, אל תחתוך לי אצבע היום. מה שיהיה מחר, יהיה מחר, כי אתה לא יודע מה יהיה מחר, ואולי מחר הוא יתחרט, ואולי מחר הוא ישתנה, מה אתה יודע מה יהיה? איך אתה יכול להפוך לו את המחויב הזה שהוא צריך? כאילו, הוא כבר מפחד מהכל, כאילו, מה כבר יש לו, הוא יכול להפסיד הכל. אז מה האלטרנטיבות? מה האלטרנטיבות? אני שואל, כאילו, אם היית אומר לי שום, זה קל יחסית. אז אני אסביר מה האלטרנטיבות. אבל שזה התמחות, וזה משהו שזה... אז אני אסביר מה האלטרנטיבות. האלטרנטיבות הן כאלה. או שתוריד אצלו את המחויב שלו לעשן כרגע, תכף אני אסביר איך, או שתגדיל אצלו את המחויב שלו, שאשתו לא תתפוס אותו מהשן. זה קודם כל הנוסחה. או שהוא יפחד יותר ממה שיקרה לו אם יתפסו אותו מהשן, או שהוא יפחד פחות ממה שיקרה לו אם הוא לא היה השן. אתה הבנת את זה? כן. מה הבנת? הבנתי, או שיש לך שתי צדדים. אחד, או שהוא יפחד פחות שאשתו תתפוס אותו. מה? או שהוא יפחד. או שהוא לא יפחד שאשתו תתפוס אותו, להקטין את זה. הוא יפחד יותר. אתה רוצה שהוא יפסיק לשם או שהוא ישן יותר? מה בעלך? שיפסיק. אז מה אנחנו צריכים לעשות? שהוא יפחד יותר. אוקיי. אבל אם הוא מפחד בבסיס שלו ועדיין זה... לא, יפחד יותר ממה? יש לו שני פחדים. יש לו או שהוא הולך לחטוף. מה הפחד? הוא מה כזה דבר? אם אני לא מאשן אני מרגיש רע מזה, אם אני מאשן אני אולי מרגיש רע ממנה. נגיד, נהרסו לי החיים. אז מה צריך לעשות? להגדיל את הפחד הזה. איזה? שהוא מפחד שיתפסו אותו. או מה לעשות, או ההפך, להקטין את הפחד של מה שיקרה לה אם הוא לא יעשן. אוקיי. שני אנשים מאיימים עליו, אחד אמר לו, תקשיב, אם אתה לא מעשן, אני נותן לך עונש. השני אומר לו, תקשיב, אם אתה מעשן, אני נותן לך עונש.
בסוף יהיה ישן או לא? משהו יותר חזק. יפה, משהו יחשוב שיותר חזק. עכשיו, אם בסוף הוא מעשן, מה זה אומר? אבל השאלה אם זה משהו הוא חושב שיותר חזק, או שכבר יש דברים ש... כמה שהוא יודע, אין לו, כאילו, אין לו שליטה. לא, לא, יש לו, אם לא היה לו שליטה, לא היינו מדברים על זה עכשיו. הוא חושב, יש לו בחירה, והכל בסדר. אני מסביר עוד פעם, תקשיב. בסופו של דבר יש לו שני פחדים. יש לו את הפחד מה יקרה אם הוא יעשן, ואת הפחד מה יקרה אם הוא לא יעשן. הגיוני? הוא כרגע מפחד יותר ממה יקרה אם הוא לא יעשן, יותר ממה שיקרה אם הוא יעשן, ולכן הוא מעשן. מה עושים? באידיאל להרים את הפחד של מה יקרה אם תעשן, ולהוריד את הפחד של מה יקרה אם לא תעשן. להרים את הפחד של מה יקרה אם אני אעשן. נכון. ולהקטין את הפחד מה יקרה אם אני לא אעשן. יפה. הבנת את ההיגיון? כן. איך מרימים את הפחד ואיך מקטינים את הפחד? אז מדברים איתו, שוטפים לו את המוח על כמה גרוע זה יהיה אם הוא יעשן. ולגבי להקטין לו את הפחד, להפחיד אותו, אתה יודע להפחיד? או שאתה, מה אתה רוצה, שנסביך איך להפחיד אותו? שנסביך איך להפחיד אותו יותר מה יקרה אם הוא יעשן? או איך לגרום לו פחות לפחד ממה יקרה אם הוא לא יעשן? תראה, יש לו בן אדם שתי סיטואציות, יש לו שתי תמונות בראש. עכשיו נגיד השעה X, יש לו שתי תמונות, אחד הוא רואה את עצמו מהשן, אחד הוא רואה את עצמו מהשן, הוא יודע כאיזה תמונה אתה מפחיד, הזאת או זאת. ומה שפחות מפחיד הוא הולך לשם, אוקיי? עכשיו מה אתה רוצה שנסביך? איך, עכשיו אמרנו, כדי שהוא ילך לתמונה של הלא מהשן, הוא צריך בעצם לחשוב שהתמונה של המהשן מאוד מפחידה. זאת אומרת, צריך את הפחד פה לעלות ואת הפחד פה להוריד. מה אתה רוצה שנסביך? איך להעלות את הפחד של המייקר אם הוא יעשן, או איך להוריד את הפחד של המייקר אם הוא לא יעשן? שהוא לא מעשן. כאילו את הפחד שכאילו, שהלחץ, להקטין את הפחד של האישון. אז אתה שואל אותו, תגיד לי, למה אתה מעשן? אז הוא אגיד לך, מה הוא אגיד לך? אגיד לך, כן, כי אני רוצה לעשן. אגיד, זה גדול. זה לא בשליטה שלי, אני לא רוצה, אני לא רוצה, אבל אני פתאום כמו חזיר, בום! ואז אני הולך לאיבוד. ואז קודם כל אתה אומר לו, תגיד לי, ואם זה בשליטה שלך, היית רוצה לשנות את זה? מה הוא אגיד לך? כן, אבל זה לא בשליטה שלי. אגיד לי כן. אז אתה אומר לו, הבנתי שאתה חושב שזה לא בשליטה שלך. אני לא שאלתי אם זה בשליטה שלך או לא, רק שאלתי, אם היית חושב שזה בשליטה שלך, אם היית רוצה לשנות את זה. מה אני אגיד לך? כן. מה עשינו פה מניפולציה? גרמנו לו לדמיין שזה בשליטה שלו, כי כדי לתת לך את התשובה, הוא צריך לדמיין את זה. שים לב, הוא אומר לך, זה לא בשליטה שלי. ואתה אומר לו, אבל לא שאלתי אותך אם זה בשליטה שלך או לא, אני רק שאלתי, אם זה בשליטה שלך, אם היית רוצה לשנות את זה או לא. עכשיו, כדי לתת תשובה לשאלה הזאת, הוא צריך לדמיין שזה בשליטה שלו. אז הוא צריך לתת תשובה. אז בעצם כשהוא נתן את התשובה כן, הוא בעצם דימן שזה בשליטה שלו, הוא אמר שהוא רוצה להיפטר מזה. ואז אתה אומר לו, תגיד לי, יכול להיות שזה בשליטה שלך? הוא אומר, לא, זה לא בשליטה שלי. אתה אומר, תגיד לי, יכול להיות שזה קצת בשליטה שלך? לא, זה לא בשליטה שלי. תגיד לי, יכול להיות שזה בשליטה שלך קצת ואתה לא יודע? לא, זה לא בשליטה שלי. תגיד לי, אתה יודע הכל? לא. אז אם אתה לא יודע הכל, למה אתה חושב שאתה בטוח שזה לא בשליטה שלך? אולי זה בשליטה שלך קצת ואתה לא יודע? וואלה, יכול להיות. אז בוא נבדוק איפה זה בשליטה שלך. אני אומר לך, אבל זה לא בשליטה שלי, מה אתה רוצה? אתה רוצה שאני אראה לך איזה בשליטה שלך? אני אומר לך, כן, תראה לי. ואז אתה עושה עוד טריק, אתה אומר לו, תגיד לי, מה אתה מעדיף? שזה יהיה בשליטה שלך או לא? מה אני אגיד לך? אני מעדיף שזה בשליטה שלי. אתה אומר לו, ואם אני יכול להראות לך שזה בשליטה שלך, אתה רוצה לראות את זה? אני אגיד, כן, תראה לי את זה. הוא נראה לך שזה בשליטה שלך. ואז אתה אומר לו, תגיד לי, אתה מאשם? כן, זה גורם לך להרגיש יותר טוב, פחות טוב, מה, אני גם להרגיש יותר טוב. אתה אומר לו, אז בוא נבדוק למה זה גורם לך להרגיש יותר טוב. עכשיו, וזה מראה לו שזה בשליטה שלו, למה? כי זה גורם לך להרגיש יותר טוב, פירושו אתה רוצה את זה. אם אתה רוצה את זה כבר בשליטה שלך. אז אתה אומר לו, תגיד לי, למה כשאתה מאשם אתה מרגיש יותר טוב? כי מה? למה אתה מאשם? אני אגיד לך, אני מרגיש שאני חייב לאשם. אתה מרגיש שאתה חייב לאשם? כן, אוקיי, הבנו. אחרי שאתה מאשם, אתה מרגיש יותר טוב, פחות טוב, יותר טוב. אוקיי, תספר לי מה ההבדל בין אחרי שאתה מעשן לפני שאתה מעשן בתחושה שלך, מה ההבדל, מה אתה מרגיש? אני אגיד לך, לפני שאני מעשן אני מרגיש... חוץ, זה, רע לי, מחשבות, לחצים. אז אתה אומר לו, אז מה אתה אומר לו? אוקיי, זאת אומרת שאם אתה מסכים איתי שהאישון בעצם גורם לך להרגיש לא לחוץ? כן, יש לנו גם אוקיי. עכשיו אני אסביר לך שיש דרך לא לעשן. אתה רוצה לשמוע? אני אגיד לך, כן. תקשיב, בוא נבדוק למה אתה לחוץ. ואם נמצא דרך לפתור את זה בלי לעשן, לא פתר אותך מלעשן. אתה רוצה למצוא את הדרך? מה אני אגיד לך? אני אגיד לך, לא רוצה. אני אגיד
איך רוצה? ואז אתה מתחיל לשבת איתו, למה אתה לחוץ? מה מלחיץ אותך? שאני מפחד מזה שככה וככה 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 וככה, ואז אתה עושה איתו את כל החקירה, ולמה, ומה זה משנה, מה זה משנה, למה, מה זה משנה, מה זה משנה, למה? לא לחוץ, פחות לחוץ, פחות לחוץ, פחות חייב לעשן, זה כל הסיפור. זה כל הסיפור. יש גם אפשרות שישאר לחוץ ולא לעשן. אין את האפשרות הזאת? ש? זה אפשרות למתקדמים. יש גם את האפשרות שיהיה עשן. שמה? יש גם את האפשרות שיהיה עשן, גם זאת אפשרות. אוקיי, אז תמשיך לעשן. לא, בפונקציה של לפתור אותו מהעישון. כאילו להגיד לו, זה אפשרי שתהיה לחוץ, אתה לא חייב. כן, אבל באותו מידה הוא גם יכול להגיד לך, זה אפשרי שאני גם יעשן. אני מסכים איתך, אני רק אומר שאז כבר לא בסדר. הוא אוהב לעשן, אבל הוא מפחד, כי הוא יודע שאם... אתה צריך להראות לו, אתה צריך להראות לו, שלהראות לו שהוא מעשן בגלל שהוא חושב שזה יעשה לו יותר טוב מרע. אתה מעשן כי אתה רוצה שיהיה לך טוב, וכשאתה לא מעשן רע לך, וכשאתה מעשן טוב לך, ולכן אתה מעשן, אל תסבך את זה, זה הכל. ואז הוא אומר, נכון, כשאני מעשן טוב לי, כשאני לא מעשן רע לי. או יותר רע לי, יותר טוב לי. ואז אתה אומר לו, בוא ננסה להבין למה רע לך. כי אתה מפחד מזה שלא יהיה לך כסף, אתה מפחד מזה שככה, אבל... בוא נדבר על זה, בוא נמצא פתרון, איך אפשר שכל פעם שעולה לי בך מחשבה, אני מפחד שלא יהיה לי, איך אתה יכול לפתור את זה במקום סמים משהו אחר? וזהו, ככה אתה מוריד את הלחץ של האישון. ולהפחיד אותו, זה פשוט להפחיד אותו. אפשר לספר לו מלא סיפורים רעים על דברים שיקרו לו עם, אתה יודע,